שלום וברוכים הבאים לפרק נוסף של הפודקאסט דרכי הרוח, מדברים פתוח על רוח. תכף נאזין לשיחה עם דוקטור גלעד גולדשמיט בדרך האנתרופוסופיה. גלעד סיפר על המסע שלו בשוויצריה, על המפגש עם אוריתמיה, אנתרופוסופיה וחינוך ולדורף, על קיפוץ הרדוף ותחילת דרכו של החינוך האנתרופוסופי בישראל. דיברנו על האופן בו נולדים עוד ועוד גנים אנתרופוסופיים ועל איך מקימים בית ספר עם גישה חינוכית ייחודית במדינת ישראל של ימינו. דיברנו גם על גידול ילדים לפי הראייה האנתרופוסופית שמביאה גישה קצת אחרת ממה שנהוג היום בכל הקשור לנושאים כמו ניהול או מערכות היררכיות. השיחה הזאת מאוד נגעה בי, כי היא מראה בעצם את ההפוך ממה שאני גדלתי בו. היא מראה איך צריכה להיראות מערכת חינוך שאשכרה רואה את הילד ואת ההתפתחות הטבעית שלו, במקום להסליל אותו לתוך חינוך מערבי של ישיבה מול שולחן, מילוי במשבצות של מה שצריך, ופשוט לעשות מה שאומרים לך. ואולי הפרק הזה מזכיר גם למבוגרים מה ילדים באמת צריכים. אז יאללה, מוכנים? שלום גלעד. שלום רב. תודה רבה שאתה מארח אותי כאן. בבקשה. כיף להיות. אז דיברנו ככה מקודם על מה הולכים לדבר, והייתי שמח לשמוע, ונראה לי שגם המאזינים ככה, איך הגעת לעסוק במה שאתה עושה כיום, על הדרך שהובילה אותך. כן. טוב, אני קיבוצניק, בן קיבוץ רביבים שבנגב. גדלתי בנגב, במדבר, ולא אהבתי את הקיבוץ. למרות שהחינוך הקיבוצי היה אמנם חינוך משותף, גרנו ביחד, רק הילדים, בלי ההורים, אני דווקא מעריך את החינוך הקיבוצי, לי הוא לא גרם לטראומות, אבל לא אהבתי את הקיבוץ, לא אהבתי את חיי הקיבוץ, ובעצם כבר בצבא החלטתי שאני עוזב את הקיבוץ, הייתי בשירות הצבאי, ואז עברתי איזשהו משבר, איזשהו תהליך עם משהו אישי, ואז התחלתי לחשוב על כל מיני כיוונים רוחניים. אז היה בארץ מעט מה, אני מדבר עכשיו על תחילת שנות ה-80, סוף שנות ה-70, של המאה שעברה, זה הרבה זמן. היה בארץ מעט מאוד, אבל קצת יוגה, קצת היה אז אימן, היו כל מיני דברים בארץ מעניינים. ואז איזשהו חבר נתן לי ספר של רודולף שטיינר, וקראתי אותו, ואמרתי לעצמי, אוקיי, הגעתי לבית. אולי אני אגיד קודם שמה שתפס אותי קודם היה דווקא אוספנסקי, וגורג'ף, מי שאתם מכירים, וזה היה מאוד חזק ביודפת. אבל שטיינר, האנתרופוסופיה מאוד תפסה אותי, והתחלתי לקרוא, ואז שמעתי שמקימים קיבוץ אנתרופוסופי בגליל. ועוד בשירות הצבאי הלכתי לבקר פה בהרדוף, זו הייתה קהילה מאוד קטנה, פה איזה 20 אנשים, ומצא חן בעיניי. אז באתי הנה בסוף השירות הצבאי, הייתה קהילה מאוד קטנה, מאוד רוחנית, מאוד אנתרופוסופית, מאוד מעניינת, עשינו הרבה מאוד דברים רוחניים, הכל היה מאוד מאוד רוחני, זה היה קיבוץ כמו פעם גם. זאת אומרת, אני ידעתי שאני לא רוצה להיות בקיבוץ, אבל עברתי לקיבוץ, בגלל האנתרופוסופיה, בזכות האנתרופוסופיה. כן, וחייתי פה איזה שנה, בערך, ואז הכרתי את אשתי, לעתיד, שאני מאז איתה, מור, ומור החליטה שהיא רוצה ללמוד אוריתמיה. אוריתמיה זה אומנות, תנועה אנתרופוסופית. ומאוד מעניינת. שגר רק עליה, אולי כדאי לעשות פעם איזשהו פרק פה. ולא היה אז בארץ. היום יש פה הכשרות אוריתמיה כבר, אבל אז לא היה. ואז החלטנו לנסוע לשוויצריה. ונסענו לשוויצריה. זה המרכז האנתרופוסופי בעולם נמצא בשוויצריה, ליד באזל. ולמדנו שם. מור למדה אוריתמיה, אני למדתי אנתרופוסופיה, פילוסופיה, ושמה באיזושהי הזדמנות
כזה מתוך החיים, חברים, התוודעתי לחינוך ואלדורף. וזה תפס אותי, ממש. היה... הבנתי מיד שזה מה שאני צריך לעשות. מה בזה בעצם כל כך תפס אותך כשנחשפת לזה? קשה להגיד, אני חושב, קודם כל הייתה, היה פעם אחת, אני זוכר תמונה כזאת, שאני בא לבאזל, זה בית ספר גדול, בעיר, ואני נכנס לבית ספר, לקח לי זמן להבין איפה בית ספר, לא ידעתי אז גרמנית כל כך, לא משנה. לקח זמן, ואני בא לבית ספר, וזה היה מין שער כזה, שפונה לרחוב, ועמדו שם שני מורים, מורה ומורה, וכל ילד שעבר, מהגן ועד י"ב, הבתי ספר ולדוף הם שלמותיים, הם מכילים, אנחנו מנסים להכיל תמיד את כל הגילאים, מהכי קטנים עד הכי גדולים. כל ילד שעבר שם, הם לחצו לו יד. הסתכלו לו בעיניים, לחצו לו יד, ידעו את השם שלו. אני מדבר איתך על בית ספר של איזה אלף ומשהו ילדים. וואו. ידעו את השם שלו, לחצו לו יד. אמרתי, זהו. הגעתי למקום. איזה אנושיות פשוטה כזאת, כן. ש... כבר אין אותה. כן, ממש. וזה היה התחלה. אחרי זה כבר ראיתי את האומנות, עוד נדבר על זה, הרבה מאוד דברים שמצאו חן בעיניי. הלימוד שהוא יותר נכון. אז עברתי הכשרת מורים באירוע חינוך ואלדורף. שם בשוויצר. שם בשוויצריה. זה גם היה מאוד מעניין. ואז כבר ידעתי שאני הולך לחזור הנה ולהקים בית ספר. לא היה אז חינוך ולדוף בארץ, בכלל. איך ידעת את זה ככה? בכזאת רמת מובהקות, אתה יודע, אתה אומר, ידעתי שאני הולך להקים בית ספר, זה משהו גדול, אתה אומר את זה כלאחר יד. תראה, באתי מקהילה אנתרופוסופית כבר, כבר הייתה קהילה, כבר לקהילה היו ילדים, אמנם רק שלושה, אבל היו. והיה לי ברור שצריך פה גן בבית ספר, וכמה חברים שלי כבר למדו בחול, שבאו מפה גם, וכבר היינו בקשר, כמה אנשים שהקמנו את הבית ספר ביחד, זו הייתה הזמן משותפת, וכל מיני אנשים שכבר אחת למדה באנגליה, אחת למד בגרמניה, והיה לי מאוד ברור שאני הולך להקים את בית ספר, ובזמן ההכשרה כבר הלכתי לראות הרבה מאוד בתי ספר. זאת אומרת, זה עניין אותי לראות איך עושים את זה במקומות אחרים בעולם. כי ישראל היא כל כך שונה משוויצריה. מתי זה היה? שהבנת שאתה הולך להקים בית ספר? 86. 87. אז אני באתי לעולם. כן, זה היה מגמל. הייתי בחור צעיר, אבל זה היה לנו מאוד ברור. היינו כבר קבוצה של אנשים, היה לנו מאוד ברור, אנחנו חוזרים אליה להקים בית ספר. כן, ואז... כמו שאמרתי, התחלתי, אחת השאלות שמעיינות אותי מאוד עד היום, זה איך לעשות חינוך וההוראה וליווי של ילדים שהוא מתאים לתקופה, מתאים לזמן ומתאים למקום שבו נמצאים. אז הלכתי לראות בשוויצריה, בגרמניה, בשוודיה, אחר כך בארצות הברית יותר מאוחר, בכל אירופה. איך עושים את זה בארצות שונות? כי כל הזמן הייתה לי את ההרגשה הזאת שאנחנו צריכים להכין את זה נכון, לעשות את זה נכון לארץ, התרבות פה. ואז חזרתי לארץ, אחרי זה 4 שנים של הכשרה, והתחלנו בפרויקט, התחיל פה כבר גן, היה פה גן קטן, והיה בירושלים גן ולדורף. כבר. והתחלנו, זהו, והתחלנו מאוד קטן, פיראטי לגמרי, בלי שום אישורים, עם 13 ילדים בכיתה א', ומשהו כמו 15 ילדים בגן. לא חיפשו אותם הרשויות, את הילדים? איך הם לא בבית ספר? זו הייתה תקופה אחרת. כן. זה היה פיראטי, אבל ידעו על זה. יפה. זה היה פיראטי, אבל ידעו על זה, וזהו, התחלנו, והיום זה תנועה גדולה מאוד, עם עשרות בתי ספר, ותיכונים, ומאות גנים יש בארץ. וואו. כן. שבעצם מה צריך כדי לפתוח גן ולדורף היום? היום? כן. אתה אומר מאות, איך הם נולדים גנים כאלה הורים. בארץ? קודם כל הורים, קודם כל יוזמה של הורים, זה בדרך כלל אמהות,
שרוצות חינוך אחר לילדים שלהם. ואז דבר ראשון זה יוזמה של הורים בדרך כלל, ואחר כך גננות, נוכשרות לגננות, שעוברות הכשרה. ואם יש את שני אלה, אז כבר אפשר להקים גן. ולא, כי גנים יותר פשוט מבתי ספר, כי אתה יכול, אתה לא חייב שהוא יהיה ממלכתי. כן. אתה יכול שהוא יהיה פרטי. אז כן, להקים בתי ספר זה יותר מורכב. איך זה עובד? להקים בתי ספר? כן. איך מקימים בית ספר במדינת ישראל? וואו, זה נושא בפני עצמו, אני לא יודע להיכנס לזה, זה נושא גדול, מורכב. לא יודעים להיכנס לזה. תראה, בעצם מה שאני שואל זה שיש הרבה שיטות היום. כן, נכון. ושיטת וולדורף יודעת לעבוד עם הממסד בצורה טובה. זה משהו שהוא משתלב הרמונית גם עם הקיום המערבי, הרגיל, הממסדי. נכון. וזה מעלה, כי אתה אומר, זאת כבר תנועה גדולה ולא הרבה זמן, כמה עשורים, ופתאום זה כבר אלפי אנשים ננגעים בזה באישור מערכתי. אם פעם עשיתם והיה אסור וידעו, היום מותר ויודעים. נכון. אז אולי זה מה שאני שואל, איך התנועה הצליחה להגיע לכזאת הכרה? כן. אני חושב, קודם כל אני רוצה להגיד שאנחנו אחת מהארצות היחידות בעולם שחינוך ולדורף הוא ממוסד. שיש לך בתי ספר רשמיים, ממלכתיים, שזוכים למימון של המדינה פולי, בנייה, הסעות, שכר למורים. שזה מצב מעולה. מצב מעולה, זה קיים אולי בצורה מסוימת בשוודיה, בכלל בסקנדינביה, בניו זילנד, קצת בהולנד, וחוץ מזה בכל העולם חינוך ולדורף הוא פרטי. בשביל לשלוח ילד בארצות הברית לחינוך ולדורף, אתה צריך הרבה מאוד כסף. אנגליה אותו דבר. גרמניה זה תלוי, זה פדרלי, זה תלוי בארץ. וארצות אחרות זה בדרך כלל פרטי. ואני מההתחלה נאבקתי, אנחנו נאבקנו מההתחלה על העניין הזה שאנחנו רוצים שזה יהיה ממלכתי. ופה בהרדוף לא ויתרתי. פשוט לא ויתרתי. אז רק כדי להבין את הרקע, צריך להבין שבישראל יש מערכת חינוך מאוד מורכבת מהבחינה הזאת, בגלל החרדים. יש לנו חינוך ממלכתי, יש לנו חינוך ממלכתי דתי, יש לנו חינוך חרדי, שרובו הגדול הוא מה שנקרא מוכר שאינו רשמי. שזה מין טריק של המערכת לסדר את עצמה, והבתי ספר האלה זוכים לפחות מימון מהבתי ספר הציבוריים. עכשיו יש עניין גדול עם התקציב וכל זה, וכסף לחרדים, אבל גם עכשיו שאם ייתנו עוד תוספת לחרדים, זה עוד יהיה פחות מהחינוך הממלכתי. אז, ואני מהתחלה לא הסכמתי להיות בתוך החינוך המוכר שאינו רשמי, כאילו שנוצר עבור החרדים, ועשינו פה מאבק מאוד ארוך בהרדוף, עד שהגענו לזה שהרדוף הייתה בית ספר ממלכתי. אבל כל שאר בתי ספר ולדורף בארץ, כמעט כולם היו מוכר שאינו רשמי, ולכן ההורים היו צריכים או פרטיים לגמרי, וההורים היו צריכים לשלם הרבה מאוד כסף בשביל, יש עוד אולי בית ספר אחד כזה היום. שכר לימוד, אם המדינה לא משתתפת בכלל, אז אתה צריך לשלם משהו כמו 25,000 שקל לילד. שזה הרבה, בשנה. בשנה. כן. או 30,000 שקל בשנה, זה הרבה מאוד. כן. אם המדינה משתתפת כמו שמוכר שאינו רשמי, אז אנחנו מדברים על סדר גודל של 15,000 לשנה. ואם המדינה משתתפת, כמו בבתי ספר הממלכתיים, אז אנחנו יכולים בין 5,000 ל-10,000, תלוי בבית ספר לשנה. או בכלל לא, יש בתי ספר שבכלל לא משלמים. הבדלים משמעותיים. מאוד משמעותיים. נכון. איך להגיד, המשאלה שלי הייתה תמיד להגיע לכל הילדים שאפשר. לא רק לילדים של העשירים, המודעים, המשכילים, לכל הילדים. כי מה? אחרי זה אולי אני אדבר על זה, כי זה נושא מאוד חשוב בשבילי להמשך. מה המתנה הגדולה בעצם, שאתה כל כך, אתה נשמע בהתלהבות כזאת, שאתה אומר זאת מתנה כזאת גדולה, לכולם מגיע. אז מה זה הסוכריה הזאת שאתה מחלק? כן, אני רק אמשיך במילה את התהליך שקרה, שמה שקרה הוא שאנחנו בעצם במשך שנים נאבקנו שכל בתי הספר יהיו ממלכתיים. וחלק הצליח, חלק לא הצליח, זה היה תלוי בהמון דברים. ואז בא שי פירון, הרב שי פירון היה שר החינוך, תקופה מאוד קצרה, אבל בתקופה הזאת הוא אמר, הוא עושה שלושה דברים משמעותיים במישור הזה. אחד,
הוא בעצם יצר זרם של חינוך חרדי ממלכתי, שכמעט לא ממשיך לצערי, אבל זה מעשה עצום. בעצם הוא ניסה להכניס את החרדים לחינוך הממלכתי, שהם ילמדו לימודי ליבה וכן הלאה. על זה אפשר לדבר, אבל זה כבר שיחה פוליטית. איך זה קרה ולמה זה לא קרה, ואם זה קורה, האגף הזה קיים היום. פשוט יש בו מעט בתי ספר. והדבר השני, זה שהוא הכניס את הדמוקרטים, הזרם השני הגדול בארץ זה הדמוקרטים, חינוך דמוקרטי. יש שני זרמים גדולים בארץ של חינוך אלטרנטיבי. חינוך דמוקרטי וחינוך ולדורף או אנתרופוסופי. הוא עשה איתנו שיחה, אמרנו, אני רוצה שאתם תהיו ממלכתיים. ובתקופה הקצרה שהוא היה שר, חינוך, התחלנו תהליך במשרד החינוך, והיום בעצם כל בתי הספר האנתרופוסופיים, ולדורף, הם ממלכתיים. שזה הישג עצום. ונותנים לנו חופש פדגוגי, לזכותו של משרד החינוך צריך להגיד שנותנים לנו חופש פדגוגי, אנחנו עושים כמעט מה שאנחנו רוצים, אנחנו צריכים לעמוד בנהלים של משרד החינוך. כן. אז מה המתנה הגדולה בעצם שהחינוך ולדורף מביא? כן, זאת שאלת השאלות. כן, באנו לתמצית, לא? ומשם אפשר כבר... אין בעיה. אני חושב שמה שאנחנו מנסים לעשות, אולי רגע אני אגיד במילה, רק שלא יהיה בלבול בשמות. בארץ קוראים לחינוך הזה בדרך כלל חינוך אנתרופוסופי. בעולם קוראים לזה בדרך כלל חינוך ולדורף. ולדורף, השם ולדורף בא מזה שהבית ספר הראשון הוקם בתוך מפעל שקראו לו ולדורף אסטוריה, כמו המלונות. זה הייתה רשת, וילדי הפועלים במפעל הזה, עבורם בעצם נוצר בית הספר הראשון. זה הבית ספר בעצם לילדי פועלים, במפעל לסיגריות, שנקרא ולדורף אסטוריה, ולכן השם ולדורף הוא המותג. ככה קוראים לזה בעולם. יפה. בארצות הברית לפעמים גם שטיינר סקול. איך? שטיינר סקול. אז בארץ קוראים לזה או חינוך ולדורף או חינוך אנתרופוסופי, זה אותו דבר. אז רק שיהיה ברור על מה אנחנו מדברים. אני חושב שמה ההתכוונות של חינוך ולדורף היא קודם כל לנסות לראות איך אפשר ללוות ילדים, ללמד ילדים, לחנך ילדים, בצורה שמתאימה לילדים. זה נשמע פשוט וטריוויאלי והגיוני, אבל החינוך ב-300 שנה האחרונות, כמו שהוא נוצר, לא עשה את זה. הוא התכוון להרבה מאוד דברים, אבל הוא לא התכוון לילדים. החינוך, המערכת הציבורית של החינוך הציבורי, היה מכוון תמיד למטרות אחרות, ועדיין מכוון למטרות אחרות, לדעתי. הוא מכוון לחנך לאזרחות טובה, הוא מכוון לחנך לדת, אם זה חינוך דתי, הוא מכוון לחנך לכלכלה, הוא מכוון לחנך להיות אזרח לאומי טוב שהולך לצבא, ועוד הרבה מאוד דברים שהם לא קשורים בכלל לילדים. שהם יכולים להיות, הם יכולות להיות תוצאות של חינוך טוב, אבל הם לא ההתכוונות, הם לא צריכות להיות ההתכוונות. זה מאוד מעניין שבכל התחומים האחרים, זה מובן מאליו שמה שאנחנו עושים קשור לתחום. זאת אומרת, אם אנחנו למשל מגדלים עכשיו חיטה, אז ברור שצריך ללמוד על האדמה, ועל החיטה, ועל הזבל, ועל הרבה מאוד דברים שקשורים לזה, נכון? ואם אנחנו מדברים על רפואה, אז ברור שצריך ללמוד את גוף האדם. וחינוך זה לא ברור. זה פשוט לא ברור. וזה לא רק לא ברור, זה הרבה פעמים פשוט לא קורה. ומה שאנחנו מנסים לעשות בחינוך ולדורף, זה לראות איך אנחנו יכולים ללוות ילדים בצורה הטובה ביותר, בהתאם למה שעובר עליהם. בהתאם למחשבות שלהם, לרגשות שלהם, ליצרים שלהם, לתשוקות שלהם. איך אנחנו יוצרים מערכת חינוכית שהיא כאילו נוצרת מתוך הילדים. זה לדעתי המתנה הגדולה שחינוך ולדורף יכול לתת לכל ילדה וילד. אנחנו לא יוצאים מתוך כל מיני מטרות אבסטרקטיות של מבוגרים. אנחנו מנסים לצאת מתוך הילדים. וכל המערכת הזאת של חינוך ולדורף, מהגן ועד י"ב, ועד הכשרת מורים, דרך אגב,
היא בעצם מכוונת לראות איך עושים את זה, איך יוצרים מערכת שיוצאת מתוך הילדים עצמם. שאיך זה נראה, למשל, כאילו איך זה יכול להיראות? קודם כל צריך להבין שילדים זה לא מבוגרים, זה לא הבנה שהיא מובנת מאליה. ילדים יש להם צרכים אחרים, משאלות אחרות, רגשות אחרים, מחשבות אחרות, וצריך לראות שהילדים עוברים התפתחות. גם מבוגרים עוברים התפתחות, אם הם לוקחים את עצמם בידיים ועושים את זה, אם לא אז פחות, אבל ילדים עוברים התפתחות טבעית. זאת אומרת, ההנחה שלנו היא שילדה בת שנתיים צריכה משהו אחר מילדה בת 8. ילדה בת 8 צריכה משהו אחר מנערה בת 16. נערה בת 16 צריכה משהו אחר מסמינריסטית או מישהי שלומד באקדמיה שהיא בת 26. זה פשוט לא אותו דבר. ומערכות החינוך מדברות על ההתפתחות הזאת, אבל לא עושות אותה. לצערי. זאת אומרת, ילדים יושבים היום בכיתה, אנחנו יושבים פה עכשיו, בשעה שעוד יש בית ספר, תחשוב על זה שיש לנו עכשיו מיליוני ילדים בעולם, עשרות מיליונים, מיליארדים של ילדים בעולם, או אם ניקח רק את הארץ שלנו, כן? משהו כמו 1.5 מיליון ילדים, 2.5 מיליון ילדים, שיושבים עכשיו, יושבים, על כיסא מול שולחן. על כיסא מול שולחן. כן. ממלאים דפים עם משבצות איפה שצריך, חושבים, חשיבה מבוגרת ומאוד מאוד מופשטת, שעה אחרי שעה, יום אחרי יום, זאת אומרת, הם לא מממשים את הילדות שלהם. אני תוצר של זה, וזה ממשיך עוד לתיכון, ואז אוניברסיטה, ואז זה באותה שיטה, ואז זה ממשיך גם בעבודה, שמלמדים אותך לשבת ככה יפה יפה 8 שעות במשרד. זה עצוב. מאוד. זה מאוד עצוב, משום שילדים צריכים משהו אחר, ילדים, אז אם אנחנו מסתכלים על ילדים, מה ילדים צריכים? תיקח ילדים, תבין, עכשיו ילדים בני, בוא ניקח רגע בית ספר יסודי, זה הכי פשוט. תשים פה עכשיו 10 ילדים בני 8, 9, 10. הם לא ישבו לך על שולחנות וימלאו דפים של דפי עבודה במתמטיקה או לא יודע מה, בהבנת הנקרא. הם ישחקו, נכון? הם יתרוצצו. הם ירצו לצאת לטבע, הם ידברו אחד עם השני, הם ישחקו בכל מיני משחקים, הם ירצו למשל ליצור, אם יהיו פה צבעים, יש פה צבעים של הילדים, אתה רואה, הם ירצו ליצור, לצייר, לפסל, זה מה שאנחנו עושים בית ספר ואלדו. הילדים, בטח בבית ספר היסודי ובגן, כן? הילדים נכנסים לתוך, לא רוצה לקרוא אפילו מערכת, לתוך הוויה, שהיא כולה תנועה, יצירה, אומנות, משחק, סיפורים, ילדים מאוד אוהבים סיפורים, סיפורים זה מדיום מאוד מאוד חשוב, עבור כולנו, אבל ילדים במיוחד, אז הם נכנסים לתוך מדיום שהוא של ילדים, מ-8 בבוקר עד 2-3 שבית ספר נגמר, הם בעצם נמצאים בתוך פעילות אומנותית, יוצרת, משחקית, תנועתית, בטבע כמה שאפשר, אם אפשר, ומתוך זה הם גם לומדים. תוך זה. שטיינר אמר פעם, שטיינר זה, רודולף שטיינר זה המייסד של חינוך ואלדורף. כשהוא דיבר על בית ספר יסודי, הוא אמר, ילדים צריכים לבוא לבית ספר, ליצור, לעשות אומנות, לשחק, לחזור הביתה, ואז בערב לספר להורים שלהם, שנדמה להם שהם למדו את האות ב'. או מה זה שורש בלשון, או חילוק ארוך, או לא משנה מה. זאת אומרת, הידע הוא בכלל לא מטרה. ידע בחינוך ולדוף הוא בכלל לא מטרה. בכלל, לעשות מערכות שממוקדות בידע בזמננו, זה בעיניי לא חכם. כן. ברור למה, אני אפילו לא צריך להסביר. למי שעבר שם אולי. כן. כי אתה מדבר מתוך מקום שכן ישב שם, וגם אני יכול להבין על מה אתה מדבר, כי כן ישבתי שם, ואחרי כל זה, אתה אומר, למה ישבתי שם בעצם? למה עשיתי את כל זה בדיוק? לגמרי. יש כאלה שזה עדיין קוסם להם, איזה תואר או איזה... אתה יודע, מי שרוצה את זה עבור ילדיו, אז בבקשה.
אבל אני חושב שרוב האנשים לא רוצים את זה עבור ילדים. הם רוצים שהילדים יהיו במערכת שרואה את הילדים, שמקשיבה להם, שמתחשבת בהם, שנותנת להם כבוד, ושהילדים עושים את מה שנכון להם. ומה שנכון להם זה רק אני חוזר לשטיינר, אז הוא אמר, הידע הוא by product, הוא לא המטרה. הידע צריך לבוא כמוצר לבד, של פעילות נכונה עבור הילדים. ילדים, כן, אנחנו בכלל לא רואים את החינוך או את ההוראה כמשהו שהוא מטרה בפני עצמה. המטרה היא קודם כל של ההתפתחות של הילדים. זה המטרה. חד משמעית. המטרה היא שהילדים יתפתחו בצורה הרמונית ביותר, היפה ביותר, שיהיה להם ביטחון עצמי, שיהיה להם, שהם יפתחו את היצירתיות שלהם, שהם יפתחו את היכולת שלהם להקשיב, לדבר, לשוחח, לשחק, לפעול. זה הדברים החשובים בחיים. מי שיש לו את זה יכול לעשות כל דבר. מקסים שיש מסגרת כזאת. שהיא כבר ממש תנועה לא מבוטלת בארץ. מה בעצם הערכים של החינוך האנתרופוסופי, חינוך ולדורף, על מה זה מתבסס? כן, אז כן, זה תמיד שאלה בשבילי מאיפה להתחיל, אבל הייתי אומר 4-5 דברים. הדבר הראשון הוא שאנחנו מדברים פה על דרך רוחנית, לא של הילדים, אבל דרך רוחנית שעומדת מאחורה. והיא נקראת אנתרופוסופיה. לכן גם קוראים לזה חינוך אנתרופוסופיה. עכשיו, על אנתרופוסופיה אנחנו לא נדבר עכשיו, דרך רוחנית, בעיניי מאוד חשובה, מאוד יפה, אבל האנשים שמלווים את הילדים, המורים והגננות, זה נמצא ברקע. ואני חושב שזה חשוב, משום שאנחנו לא מסתכלים על הילדים כישויות ארציות רק. ילד הוא לא, בכלל בן אדם, הוא לא רק ישות ארצית. בן אדם הוא לא רק תוצר של גנים וסביבה. אני למדתי הרבה חינוך בחיי, כן? באקדמיה, אני גם מרצה באקדמיה, ובמדעי החינוך נהוג לראות את בני אדם או את הילדים כמין תוצר מאוד מורכב של סביבה וגן, סביבה ותורשה, כן? מה בא מהסביבה, מה בא מהתורשה? זאת אומרת, אם אני עכשיו רואה את אלכס, אז אלכס הוא מצד אחד התורשה של הוריו, מצד שני הסביבה שבה הוא גדל. הרבה מאוד מחקרים נעשו במהלך המאה ה-20 לראות מה יותר, מה פחות, מה כן, מה לא. עכשיו זה נקודת מבט מאוד מאוד מטריאליסטית. משום שאלכס הוא לא רק התורשה של הוריו, והוא לא רק הסביבה. אלכס הוא גם אלכס. וזו נקודה מאוד חשובה. משום שכל אחת ואחד מאיתנו אנחנו באים עם איזושהי אישיות. עם איזושהי נשמה, אפשר להגיד, או איזושהי אינדיבידואליות לעולם, והאינדיבידואליות הזאת יכולה להיות הרבה יותר חזקה מהתורשה והסביבה. ומטרתנו בחינוך היא לחזק את האינדיבידואליות הזאת. ילדים באים לעולם, ילדים באים לעולם לא פשוט בשביל להמשיך את ההורים שלהם. זה עצוב אם זה יהיה ככה. וגם לא פשוט בשביל שהם פשוט ימשיכו את מה שקורה סביבם, את התרבות שמתרחשת סביבם. הם צריכים להכיר את התרבות, לעבוד איתה, אבל לא פשוט להמשיך אותה. זה גם יהיה מאוד עצוב. ילדים באו בשביל לממש את עצמם. ואם אתה רוצה מתוך נקודת הנחה שבכל ילדה וילד יש משהו אינדיבידואלי שרוצה לממש את עצמו, אז כל ההסתכלות שלך לחינוך נראית אחרת לגמרי. משום שאז זה הופך להיות המטרה. כן. המטרה של החינוך בכלל, של ליווי ילדים בחינוך בעיניי, היא קודם כל לממש את מה שקיים בתוך הילדים, וקיים המון בתוך הילדים, המון. והילד הכי, שנראה הכי אטום או טיפש, או אין ילדים טיפשים, אבל שנראה הכי רחוק או חולמני, יש המון. והרבה מאוד מהילדים הכי חולמניים והכי לא מצליחים בבית ספר, יהיו אחר כך הגאונים הגדולים של האנושות. אלה שהביאו את המתנות הכי גדולות. אבל לא רואים את זה בבית ספר, כי הבית ספר לא, כן? זה ש הקים את הגנים של שם, נו, שכחתי עכשיו את השם, לא משנה, זרם מאוד חשוב של גנים, הוא קורא לזה 100 דרכים. לילדים יש 100 דרכים, בית ספר מנצל 2-3. לא, אנחנו רוצים לפתוח את כל 100.
ולראות כל ילדה וילד מה הם מביאים. אז זה בכלל הבסיס, זה בעיניי הבסיס. הבסיס הוא הסתכלות רוחנית על הילדים, וניסיון לראות איך אנחנו יכולים לעזור להם לממש את עצמם. זה הבסיס, בעיניי להכל. ואז הכל נראה אחרת. כל השאלה של מבחנים וציונים, היא פשוט לא רלוונטית בכלל. יכולה רק להפריע. רק כדוגמה, כן? אז זה עיקרון ראשון. עיקרון שני זה שהילדים, כבר דיברתי עליו, זה העובדה שילדים עוברים התפתחות, וצריך לשים לב להתפתחות הזאת. זאת אומרת, כל דבר בחינוך ולדוף, בבית ספר ולדוף, עובר התפתחות. אתה לא יכול להגיד ככה עושים. אין דבר כזה. כי באלף אתה עושה ככה. בדלת אתה עושה ככה, וביוד אלף אתה עושה ככה. זה אחר לגמרי. הכל משתנה. היחס של הילדים עם המורים, המתודות של ההוראה, אפילו המבנים, הארכיטקטורה של המבנים אצלנו משתנה עם הגיל, הצבעים של הקירות, אנחנו צובעים בדרך כלל את הקירות בכיתות ובגנים בצבעים, כמו פה, והצבעים האלה משתנים עם הגיל. הסטינג, הריהוט, איך הילדים יושבים בכיתה, זה לא תמיד ככה ותמיד ככה, זה משתנה עם הגיל. ואנחנו תמיד מנסים לראות איך אפשר לעבוד עם קבוצה מסוימת, עם כיתה מסוימת, בהתאם למה שהם מביאים. לכן למשל, אין בבית ספר ולדוף מה שנקרא תוכנית לימודים מחייבת. אנחנו לא עובדים עם ספרי לימוד. אין ספרי לימוד בבית ספר ולדוף, בכלל. בטח אנחנו לא עובדים עם ספרי הלימוד של משרד החינוך, אבל גם לנו אין ספרי לימוד. והרעיון מאחורי זה הוא שכל קבוצת ילדים, או כל כיתה, צריכה משהו אחר. והתפקיד שלנו כמלווי ילדים, כמורים, זה לראות מה הקבוצה הזאת צריכה. איך אני עכשיו, אני אקח את זה לגמרי לרמה הקונקרטית, אני עכשיו בכיתה ד' ואני מלמד גיאוגרפיה, בסדר? איך אני אלמד את הגיאוגרפיה הזאת, בהתאם לקבוצה שאיתה אני עובד. וזה יכול להיות אחרת לגמרי מכיתה ד' אחרת. זה תמיד תהליך יצירתי, זה תמיד תהליך כזה של בנייה בין המורים לילדים. אני מקשיב לילדים, אני מרגיש מה הם צריכים, אני מקשיב לעצמי, ואני יוצר משהו שמתאים. אז אני במסגרת ההתפתחות, כן, העיקרון השני זה ההתפתחות. אולי אני אגיד פה רק בסוגריים, שאנחנו לא מלמדים דברים שונים. אנחנו מלמדים בדיוק את תוכנית הלימודים של משרד החינוך, בבתי ספר ולדוף. מה ששונה זה האיך, כמו שאמרתי, אין ספרי לימוד, אנחנו מלמדים בהתאם לילדים עצמם, והעובדה שאנחנו לא מכריחים ילדים לדעת, זה גם מאוד חשוב. אין מבחנים, אין ציונים, ומבחינתנו, אם ילד יקרא בכיתה ג' זה סבבה. בעיה. כיתה ד' כיתה ד' אנחנו לא מכריחים את הילדים לקרוא, הילדים כולם יקראו, כולם. זה רק שאלה של אמונה, שבסוף זה יבוא. ומה שבא מתוכך הוא מאוד חזק. אם זה בא מבחוץ, זה תמיד טיפ טיפה אונס. סליחה על המילה, אבל זה ככה, זה טיפ טיפה משהו שהוא לא מתאים, הוא יכול להרוס. ואם זה בא מבפנים, זה בא בצורה טבעית. אז אנחנו מלמדים את אותה תוכנית לימודים בדרכים אחרות ובלי לחץ, בלי הישגיות בכלל. כמה חשוב זה. נכון. במיוחד היום. נכון. מאוד חשוב. ואז הילדים גם יודעים, אוהבים ללמוד. אז זה העיקרון השני. העיקרון השלישי שהוא קשור למה שאמרנו עכשיו, זה שאנחנו מנסים לפתוח בפני הילדים כמה שיותר אפשרויות, ובלי היררכיה. זאת אומרת, ילד בבית ספר ולדוף, ביום לימודים יעבור שירה, נגינה, משחק, תנועה, משחק בחוץ, טיול בטבע, חשבון, לשון, אנגלית, ערבית, הוא יעבור הרבה מאוד דברים. משרת מאוד גדולה של דברים, וכל הדברים חשובים.
זאת אומרת, מבחינתנו ציור לא פחות חשוב ממתמטיקה. הוא באמת לא פחות חשוב. או מוזיקה לא פחות חשובה מ, אני לא יודע מה, ספרות או לשון. הכל חשוב. ואז שאתה יוצר מערכת שבה יש הרבה מאוד תחומי עשייה, וכולם חשובים, אז כל ילדה וילד יכולים למצוא את עצמם. זה מאוד מאוד חשוב. כי זה אחד המקורות העיקריים לתסכול. אם אתה מכוון רק למקום מסוים, אז הרבה מאוד ילדים יהיו מתוסכלים. וילדים יוצאים מאוד מתוסכלים ופגועים מבית ספר לצערי. וזה עצוב. לעומת זה, אם ילדים יכולים למצוא לעצמם תחום שהם חזקים בו, אם אתה פותח הרבה מאוד תחומים, אז תמיד ילדים מוצאים תחום שהם חזקים בו. ואנחנו מעריכים אותם על זה. לא פחות מתחומים אחרים, אז אתה יוצר משהו שהוא בריא, אתה יוצר בריאות. דרך אגב, בתיכון יש, כל הילדים עוברים סדנאות של צורפות, נפחות, קליעת סלים, נגרות, כדרות, ציור, מוזיקה, תנועה, דרמה, כל הילדים. יחד עם הלימודים של הבגרויות והכל. זאת אומרת, נערה בכיתה ת' אצלנו או י' תעבור את כל התחומים שמניתי עכשיו, והם חשובים לא פחות מהמתמטיקה והאנגלית, מבחינתנו. ולכן גם ילדים באים אלינו לתיכון, כי הם מרגישים שזאת מערכת בריאה, מערכת נכונה. הרבה מאוד ילדים מגיעים אלינו בתיכון מתוך עצמם. והיסודי זה בדרך כלל ההורים מביאים את הילדים, כן? בתיכון, ילדים כבר מגיעים מתוך עצמם. העיקרון האחרון שאולי אני רוצה לדבר עליו, זה העיקרון של האומנות. האומנות היא מאוד מאוד חשובה בבתי ספר. לכל אורך הדרך, מהגן עד י' ב', משום שאומנות נותנת ביטוי ביטוי ליצירה, לביטוי אישי. והביטוי האישי הוא מאוד מאוד חשוב. אין באומנות נכון ולא נכון, ואתה תמיד מביא את עצמך, ואם עושים אומנות בצורה יפה ונכונה, אז אתה תמיד עושה את עצמך. אתה תמיד בעצם מצייר את עצמך. אתה תמיד מפסל את עצמך, אתה שר את עצמך, ואז אתה יכול לראות מה פיסלת, או מה ציירת, ואפשר לעבוד על זה. וכיוון שהעניין שלנו הוא לא ידע, אלא הוא עבודה פנימית, והתפתחות, אז האומנות היא כלי מאוד מאוד חשוב. אז אתה תראה בבתי ספר ולדוף לכל אורך הדרך, כל יום לימודים יהיה לפחות תחום אומנות אחד, וגם בתוך השיעורים עצמם, האומנות היא בעצם כלי לימודי, כאילו מתודה לימודי. ילדים מציירים, ומתוך הציור, והתנועה, והרישום, והפיסול, הם גם לומדים אותיות, נגיד. כן? או ילדים עושים כל מיני תרגילים עם מספרים או קפיצות או תנועה, ומתוך זה הם לומדים חשבון. כן, זאת אומרת, האומנות נכנסת אצלנו לתוך השיעור. אז זה ככה, הייתי אומר מאוד בקיצור, העקרונות החשובים. אולי אני אגיד עוד דבר אחד בהקשר הזה, שאחד הדברים המאוד מאוד חשובים במערכת שנקראת בית ספר, זה לראות שהמורים שעובדים בה, הם יהיו בעלי הבית, הם יהיו יזמים, הם יהיו אנשים ששמחים לבוא לבית ספר, שמרגישים שבית הספר הוא שלהם. זה גם לא קורה בהרבה מקרים לצערי. המערכת הציבורית, הממלכתית, היא מאוד מאוד היררכית, והרבה פעמים הנטייה היא להפוך את המורים למין פקידי חינוך. אני צריך לעשות מה שאמרו לי. אני צריך לגמור בספר עד עמוד 40 ולהכין את הילדים למבחן, כל מיני כאלה. ואצלנו המערכת מנסה לתת למורים כמה שיותר חופש, כמה שיותר יוזמה וכמה שיותר מרחב. ואנחנו עושים את זה בכל מיני צורות, אבל אחת הצורות היא שבית הספר לא מנוהל בצורה היררכית. אין לנו ניהול היררכי, הניהול הוא ניהול מעגלי, שנקרא. זאת אומרת, כל המורים שרוצים, שיש להם מספיק בתק בבית ספר, מנהלים ביחד בבית ספר.
אז יש, אמנם זה בתי ספר ממלכתיים, יש לנו תמיד מנהל או מנהלת, אבל זה יותר כלפי חוץ. הם כאילו הקשר עם המוסדות. כי אתה צריך מישהו כזה, כי ככה המערכת פועלת. אבל בפנים, בבית ספר ולדוף שמתנהל כמו שצריך, המנהלת לא יכולה להגיד למורה מסוים מה לעשות. משום שזה ניהול משותף, והמורה הוא מנהל לא פחות ממנה. וזה לא קורה לפעמים? שמנהל נהיה מנהל פתאום? כן, זה קורה. זה קורה, עמדנו בפני מבחנים מאוד קשים בקורונה למשל, שהיו המון תקנות ועניינים ודברים שחייבים לעשות. כן, זה קורה, יש אתגרים, זה מאתגר, אבל אם זאת הכוונה, אם זה האינטנשן, אם זאת ההתכוונות, אז יוצר אווירה אחרת לגמרי. הרעיון הוא בעצם שכל מורה תהיה מנהלת. כל מורה היא מנהלת. ואם היא לא רוצה, אם היא רוצה להיות מורה, תעזבו אותי לנהל, אני באתי לחנך. היא יכולה, היא לא חייבת. היא יכולה. זה תמיד המורים שיש להם אחוז משרה פחות או יותר סביר, שרוצים. אבל תמיד יש כאלה שרוצים. זה תמיד, זה כמעט תמיד בכל בתי הספר, לפחות בארץ, ניהול שהוא ניהול משותף, וקבוצת מורים צריכה ללמוד לעבוד ביחד, ואז זה גם יוצר איזושהי תמונה עבור הילדים. תחשוב רגע שאתה בא לבית ספר, בסדר? ואתה שואל עכשיו ילדה בכיתה ו', מי המנהל פה, מי המנהלת פה, והיא לא יודעת. היא לא יודעת, זה מקסים, לא? כן. כי אנחנו עוצרים אצל הילדים, צריך להבין שכל דבר שנעשה במסגרת חינוכית הוא עובד. ועובד לא מה שאומרים. צריך רגע להבין את זה. מה שעובד על ילדים זה לא מה שאתה אומר להם. מה שעובד על ילדים זה מה שאתה. ובמקרה של בית ספר זה מה שעושים. מה שקורה באמת, לא מה שאומרים להם. הסיסמאות על הקיר לא מחנכות ילדים. הם עבור המבוגרים. זה שטויות. מה שעובד על הילדים זה מה שקורה ב... אני עכשיו מורה ואתה מורה ואנחנו נפגשים, והילדים רואים איך אנחנו מדברים אחד עם השם. זה עובד עליהם. מאוד חזק. ואם אנחנו שמים עכשיו ילדים במערכת היררכית, מהגן ועד י"ב, זה נורא. זה מה שיש להם בראש. ככה הם רגילים לעבוד. אחרי זה הם רגילים או להיות, או לעשות מה שאומרים להם, או להיות הבוס ולהגיד לאחרים מה לעשות, שזה פרימיטיבי לחלוטין, מי עובד ככה? זה נכון לצבא, גם ביחידות מסוימות, גם בצבא, זה... אבל זה בטח לא נכון לחיים. אז ככה אתה רוצה שתהיה משפחה, שמישהו יגיד למישהו מה לעשות, זה נורא. ככה אתה רוצה שיהיה מקום העבודה שלך? ואנחנו לוקחים ילדים, מכניסים אותם לתוך מין מסלול כזה, וזה מה שהם רואים. עזוב מה אומרים להם, אמרתי, זה לא משנה. הם חווים את זה. הם חווים שיש מנהל. והוא אומר, מה לעשות? זהו. הם חווים את זה עוד שנה, עוד שנה, עוד שנה, עוד שנה. לא טוב. לא, הם צריכים לחוות, באידיאל הם צריכים לחוות מעגל של אנשים שעובד ביחד. ואז אולי יש סיכוי שבמשפחה שלהם הם יעבדו ביחד. כולם ביחד. ובעסק שלהם או בעבודה שלהם הם ילמדו לעבוד ביחד. ואז אנחנו מתחילים להכניס מושגים של, שאתה מכיר, של תקשורת, תקשורת מקרבת, הקשבה, כן? מושגים החשובים בחיים. ועובדים איתם. גם בין המורים לבין עצמם. מדיטציה כמובן. וגם אחר כך, כשהילדים קצת יותר גדולים בתיכון, אז גם עם הילדים עצמם. למשל, בהקשר הזה, הכלי של מעגל הקשבה, שאתה בטח מכיר, אם לא, אז כדאי שתכיר, הוא כלי נהדר לשיחות, לאימון של הקשבה. אז אנחנו מתרגלים את זה גם בתוך הצוות, וגם עם הילדים. אז זה ככה, בגדול, העקרונות של חינוך ולדו. נשמע מקסים מאוד, ומאוד כן. משלים את מה שחסר היום. כן, נכון. בעידן המודרני. תודה רבה שהזנתם עד כאן, ותודה שאתם מאזינים בכלל. אם אתם רוצים לקבל עוד מהתכנים שאני עושה, מוזמנים לעקוב אחריי בפייסבוק, ותכף אני גם פותח קבוצת וואטסאפ לעדכונים שקטים על אירועים נוספים שאני עושה.
אני אשמח לשמוע מכם אם אהבתם את הפרק, אם יש לכם נושאים נוספים שהייתם רוצים לשמוע, ובכלל, כל נושא שעולה. אני הייתי אלכס בונר, בדרכי הרוח, עד הפעם הבאה, שילווה אותנו הרבה אהבה.